היי, שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אתם מוזמנים להצטרף אליי לטיול מסלול הליכה מאוד יפה, נקרא שביל נועם, שנמצא על שם חייל נועם באגון. בהמשך תלמדו את סיפור חייו. יש כאן גם עוד מסלול, בעצם יותר נכון לא מסלול אלא פינת הנצחה על שם חייל נוסף שנקרא גל בסון, מאוד מרשימה, ובקצה המסלול של שביל נועם נגיע אליה. אנחנו נמצאים ביער חוף הכרמל, בחניון של קרן קיימת. תכתבו בווייז שביל נועם. המסלול הוא מסלול בדרגת קושי בינונית, הוא די משולט. פה ושם אפשר קצת להתברבר, אבל מהר מאוד מוצאים את הסימון. הסימון הוא סימון ירוק. מסלול הליכה 2.5 קילומטר, בהתחלה עלייה, אפשר לעשות תחנות בדרך, יש ספסל או שניים, וזהו, סך הכל המסלול 2.5 קילומטר, שעה, שעה וחצי, מסיימים אותו. אז בואו הצטרפו אליי. טוב, המסלול נמשך כאן בתוך החורש, תקפידו כל הזמן ללכת עם הסימון של הפס הירוק, פשוט ללכת בעקבותיו. לאחר עלייה של כמה מאות מטרים, שהיא קצת מאומצת, תעלה לכם את הדופק ותחמם את הלב, תגיעו כאן לספסל שבו אפשר לשבת ולהשקיף על הנוף. ממול אתם רואים את קיבוץ כרם מהר"ל. אנחנו מגיעים למפגש, אנחנו באנו מפה, טיפסנו את כל זה, מגיעים למפגש עם דרך עפר, ממשיכים בסימון הירוק, יש כתוב בשלט גם נועם באגון. וכן, כן, אנחנו ממשיכים לטפס. ומטפסים, סביב חורש טבעי של הכרמל, פשוט נפלא, גם די מוצל, למרות ש... עדיין שעת בוקר מוקדמת יחסית. קטע מסוים אנחנו מגיעים למפגש עם שביל ישראל. אנחנו, שביל ישראל ממשיך ישר, אנחנו פונים שמאלה, באנו משם. הנה, זה השילוט. למעשה בקטע הזה של הירידה, שביל נועם מתחבר עם שביל ישראל. אנחנו הולכים לפי הסימון של שביל ישראל. אחר צעידה בירידה אנחנו מגיעים לפינת מנוחה על שם נועם באגון עם הנצחה לזכרו. מוזמנים לקרוא, לשבת כאן וכמובן לקחת אתכם את הלכלוך. נחמד מאוד כאן. המסלול הזה לא כל כך מתויר הייתי אומר, אבל הוא נחמד מאוד, רובו נוח להליכה, רובו מסומן כהלכה. פה ושם קצת חסר זה סימון, אבל מהר מאוד מתמצים. כאן יש קטע מאתגר ונחמד, ששיפו כזה של 10-15 מטר. אני מניח שבחורף יש בו אפילו מים. ועכשיו באפריל כבר אין. ממש לפני סוף המסלול יש קטע הנצחה לזכרו של חייל נוסף בשם גל בסון. ויש כאן שלושה ספסלים, וכל ספסל יש איזו אמירה. אז הנה אחד, שניים, כאן יש איזו משפחה נחמדה שיושבת ומסתירה את הכיתוב. וזהו, אנחנו ממש בסיום המסלול. יש כאן גם מסבירן קולי שתוכלו להקשיב על תולדות חייו של גל.